מבקשים לשפר את מעמדכם כמנהלים? אנחנו הכתובת. ההתמחות בניהול הארגון בקריה האקדמית אונו מיועדת לאלו השואפים להיות מנהלים או מבקשים לשדרג את מעמדם כמנהלים. ובכן, צריך ללמוד את זה, וזה קורה כאן. כאן רוכשים את הכלים האקדמיים והיישומיים להצלחה בניהול. רוצים לדעת יותר? בבקשה. כולם יודעים שעולם הארגונים דינמי ומשתנה, ומנהלים נדרשים היום לחשוב מחוץ לקופסה. לצורך כך נלמד את הקורס בפיתוח מנהלים. בקורס נשכלל מיומנויות ניהול רבות כגון יכולות מנהיגות, ניהול קונפליקטים ומשברים, חשיבה יצירתית, אמצעים מודרניים לניהול מרחוק. בעידן של גלובליזציה מואצת, חשוב ללמוד גם על הניהול הבינלאומי. בהתמחות נלמד כיצד לפעול כמנהלים ישראלים בעולם הגלובלי ואיך להתמודד עם הבדלי תרבויות. תחום האימון, קואוצ'ינג, גם בהתמחות כפרקטיקה מקצועית חשובה למנהל. נלמד קורס שייתן ידע וכלים יצירתיים מעולם האימון. עוד נלמד בהתמחות על תהליכים של מיפוי ארגוני הכולל איסוף נתונים על הארגון, שמתוכם מתבהרות העוצמות והחולשות העיקריות של הארגון. נלמד קורס בניהול שינויים מתבקשים, נלמד להנחות ולהוביל הרכבים קבוצתיים וצוותי עבודה בצורה מיטבית, ונלמד כיצד מנהלים תוכנית הדרכה ארגונית. בסיום התואר יישמו הסטודנטים את ארגז הכלים העשיר שרכשו אצלנו, באמצעות ביצוע פרויקט גמר יישומי במקום עבודתם. בסיום ההתמחות יוכלו בוגרי ובוגרות ההתמחות להשתלב בתפקידי ניהול בתחומים מגוונים. התמחות זו נועדה לשואפים להגיע לתפקידי ניהול, למעוניינים לפלס דרך לתפקידים בכירים ומאתגרים, ולמבקשים להבין וליצור תובנות חדשות על העולם הארגוני. בוגרי תוכנית שכבר עוסקים בניהול יוכלו לרכוש יכולת להתבונן על פועלם והתנהגותם מזוויות ראייה חדשות ויוצרות שינוי. באונו, המרצים בהתמחות הם בעלי ניסיון ניהולי ובעלי ניסיון כיועצים ארגוניים, והלימודים מתקיימים בקמפוס חדש, מודרני ובאווירה קהילתית.